תניה ליום ד' תשרי שנה מעוברת, אנחנו ממשיכים בסימן כף באיגרת הקודש. כאמור, אנחנו מדברים על הכוח של הבריאה יש מאין, שהוא מגיע מעצמותו יתברך, רק בכוחו של הקדוש ברוך הוא, שלמעלה מרוחניות ולמעלה מגשמיות, להפוך את הרוחניות לגשמיות. כמו שהסברנו בימים האחרונים, שהכוח הזה מתלבש בכלים של עולם האצילות, ומשם מתחיל הבריאה של יש מאין. בתניה של היום אדמור הזקן נדייק, שבתוך הכלים של עולם האצילות עצמם, יש הרי 10 ספירות, העיקר הוא דווקא בספירת המלכות, לכן היא גם נקראת אלמדית גליה, כי היא מגלה את הכוח של האינסוף. נראה את זה בפנים. אמנם מודעת זאת שעיקר התאבות היש ודבר נפרד לגמרי, איפה עיקר יש מאין? וממלכות האצילות, מהספירה הכי נמוכה בעולם האצילות, שנעשה עתיק דבריאה, עתיק, נלמד את זה היום כמה פעמים, עתיק זה פנימיות הכתר, אחרי ספירת המלכות, השלב הבא הוא הכתר של העולם שלאחריה, כי אין מלך בלא עם וכולו, ספירת המלכות היא נקראת מלכות, כי עניינה מלוכה. מה זה מלוכה? המלך, הוא לא יכול להיות מלך אם אין לו עם, אם יש לו רק בנים, בנים לא יכולים להמליך אותו, צריך מישהו זר ונפרד ממנו. אז ככה ספירת המלכות היא זאת שיוצרת מציאות זרה, מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. וגם ריבוי הנבראים והתחלקותן שנבראו בכוח האינסוף יחיד ומיוחד בתכלית, או על ידי ריבוי האותיות היוצאים ממלכות פי השם, כמו שכבר למדנו על זה, העולם נברא בדיבור, איפה נמצא הדיבור הזה, מאיפה יוצאים האותיות? מספירת המלכות, וברוח פיו כל צבאם, שהעולם נברא בדיבור, והי מוצאות הפה, זה שיש בפה היי מוצאות, שדרגם יוצאים חמש סוגים של אותיות, אם זה אותיות גרוניות, או מהשיניים, או מהשפתיים, זה מגיע, הן מהי גבורות דנוקבה, מהי הגבורות, היי הצמצומים שיש בספירת המלכות. ולזאת נקראת ספירת המלכות, לכן היא נקראת אלמא דאידגליה, העולם הגלוי, כי בה נגלה כוח אור אין סוף לברוא יש מאין שלא על ידי הילה ועלול. זה הנקודה המרכזית של התניה של היום. ספירת המלכות היא יש בה את הכוח של האור אין סוף לברוא יש מאין, שמה מתגלה האור אין סוף בזה שהוא בורא יש מאין, ולכן זה נקרא אלמא דאידגליה. אבל תת ספירות הראשונות, הספירות שלמעלה מהמלכות, הם נאצלו בהשתלשלות הילה ועלול ביניהם, ואור אין סוף הוא מלובש בחוכמה לבדה, וזהו שכתוב נעוץ תחילתן בסופן, שהדרגה הכי גבוהה קשורה עם הדרגה הכי נמוכה. כי כתר הוא ממוצע בין המאציל הנאצלים, ויש בו בחינה האחרונה של האינסוף, ולכן נקרא כתר מלכות. עכשיו אנחנו נראה את הקשר שבין ספירת המלכות לכתר. כתר זה הכי גבוה, הוא כבר התחתית של המאציל, ממוצע לפני האור אינסוף, ומלכות זה הדרגה הכי נמוכה, כי אין כתר אלא למלך. כתר הוא דווקא קשור למלך, וגם כבחינה האחרונה דאינסוף היא מלכות דאינסוף. ולכן גם המלכות האצילות נקרא כתר ממטה למעלה, שסופרים את הספירות מלמטה למעלה, קוראים למלכות כתר. ומה גם כי בריאת הנשמות ממנה להיות יש ודבר בפני עצמו בעולם הבריאה, ונקרא בשם לידה כקריאת ים סוף, ובעתיק התליה כתוב בקבלה שלידת הנשמות, שזה כמו קריאת ים סוף, זה בעתיק התליה מילתא, זה תלוי בפנימיות הכתר. אז רואים שוב את הקשר בין מלכות לכתר. וגם עכשיו הוא רק יבהר את העניין של בריאת הנשמות, וגם כל גידול הנשמות כל זין חודשים מזיווג של שמיני עצרת עד שביעי של פסח, כמו שתהליך ההיריון הוא כמה חודשים, גם ההיריון הרוחני עד שנוצרת נשמה זה גם כן כמה חודשים, וכמו גידול זעיר אנפין ונוקבה, גידול זון בבטן עם העילה, בבטן הרוחנית, זה ההיריון הרוחני שהוא על ידי אורות עליונים עם העילה ומלמעלה למעלה עד אין סוף, המתלבש בכל תת או זין ירחי לידה, וככה הוא בבריאת נשמות ומלאכים לעולם הבריאה. וגם כל עיקר ושורש הטיפה שמקבלת ומתעברת מזעיר אנפין וממוחין דאבא ואימא, וכל זיווג נמשכת לאבא ואימא מאריך אנפין ועתיק יומין ומלמעלה למעלה עד אינסוף. בכל אופן רוצים להראות שהכוח של האינסוף הוא מתלבש איפה? דווקא בספירת המלכות. רק מה? רק שהכל באלם במוחין עד לדת הנוקבה, נשמות והמלכים והחלות לעולם הבריאה, זה נשאר באלם עד שזה יורד למלכות. נמצא שדווקא במלכות שנקראת אלמדית גליה, שהיא מגלה את כוח אור אינסוף, נמצא שזהו גילוי אור אינסוף ממש על ידי העיבור והלידה. ולכן ספירת המלכות נקראת אלמדית גליה, שמגלית את האור אינסוף. עד כאן להי.